בוקר טוב לכולם ושלום, ברוכים הבאים. שמי שירה ואני ממכון חרוב ושמחה מאוד לארח את המפגש שלנו של חרוב מהספה בנושא לחץ מלחמתי והקשר שלו למחלות בקרב ילדים ובני נוער. את המפגש שלנו ינחה פרופסור יורם גדרון, שתכף יציג את עצמו בהרחבה. אני מזכירה לכולם שאנחנו עד השעה 10:30 יחד, כאשר נשמח מאוד למצלמות פתוחות כדי להרגיש ככה יותר קשר בפלטפורמה של הזום, וכמובן שימו לב שהמיקרופונים שלכם קבועים כדי שנוכל להימנע מרעשי הרקע. אנחנו לא נאפשר שאלות תוך כדי ההרצאה, אבל אתם בהחלט בהחלט מוזמנים להשתמש בצ'אט, להעיר הערות, לשאול שאלות, ואנחנו ככה בין לבין ובסיום ההרצאה נתייחס לכולם. אז פרופסור גדרון, הבמה שלך. Okay, בוקר טוב לכולם, אני רואה פה פנים, זוג פנים אחד מוכר, יוסף. אז בבקשה תקראי לי רק יורם או יורי, בלי תיאורי ושמות גנאי. בוקר טוב לכולם, אני מקווה שעוד יצא לנו להיפגש במכון חרוב בירושלים. פעם שנייה שאני נותן לכם הרצאה, אז שלום לכולם. ההרצאה הזאת היא יותר, היא קצת יותר רפואית וביולוגית מאשר פסיכולוגית, אז אני אשתדל את החלק הרפואי קצת למתן. וגילוי נאות נוסף זה שרק חלק מאוד קטן ידבר יותר על ילדים, אלא הרוב ידבר על, בכלל על מנגנונים ועל מבוגרים, אבל כן חיפשתי דברים שרלוונטיים לילדים ולבני נוער. אין הרבה. אני עובד באוניברסיטת חיפה רוב הזמן, אני עובד בפקולטה למדעי הבריאות, בחוג לסיעוד. אני לא פסיכולוג קליני, אני מדען פשוט, אבל כמעט כל המחקר שלי הוא בדברים קליניים. וזה אני מלמד גם פסיכולוגיה רפואית במכללת אשקלון. טוב, אז נתחיל קצת נלך כבר ישר לעניין הזה. אנחנו נדבר על השכיחות והקשר בין לחצים ומלחמות ותחלואה גופנית, נדבר קצת על המנגנונים, איך זה קורה, מה הקשר בין לחץ למחלות האלה. אתם תראו שזה יותר מורכב מאשר להגיד שסטרס גורם לירידה במערכת החיסון, זה הרבה יותר מסובך מזה. ואז אני אדבר קצת על טיפולים מוצעים, מה אפשר לעשות, כי אנחנו הולכים לקראת תחלואה גופנית בשנים הקרובות בעקבות המלחמה, בצורה כנראה לא קטנה כל כך. אז קודם כל אני לא אדבר על המושג פסיכוסומטי, כי זה מושג שהוא קצת בעייתי והוא קצת נושן, כי הקונוטציה שלו זה כאילו שזה לא מחלה אמיתית, או שזה מדובר בקומץ קטן של מחלות שיש להם, שהביטוי הנפשי הוא גופני. הפסיכולוגיה הרפואית לא כל כך משתמשת במושגים האלה, אלא עוסקת בעצם בכל המחלות. Okay, ובעצם הפסיכולוגיה הרפואית זה ענף שחוקר את הקשר בין, הקשר דו-כיווני בין מצב פסיכולוגי לגופני, מה המנגנונים, ואיך אפשר לפתח טיפולים קצרים, מבוססי מחקר לטובת חולים. אז אנחנו חשופים כבר מזה חצי שנה, ובוודאי אנשים מהדרום הרבה יותר שנים, כמה עשורים לצערי, לירי, לטילים, לצלילים של הדברים האלה, לאובדן חיים, אם זה אזרחים ואם זה חיילים, ומצב חדש שלא הכרנו שזה החטופים. אין כמעט שום פרוטוקולים בעולם על הנושא של התמודדות עם הדבר הזה, ועוד יותר גרוע זה שאין כמעט פרוטוקולים שנבדקו בצורה מדעית. וכמובן, הימצאות בממד, וכשלא לדבר על זה שיש פה חוסר ודאות לאן זה הולך, בוודאי אנחנו שגרים בצפון, שאין לנו מושג לאן זה ילך. בודקים את הדברים האלה, בודקים את השכיחות של מחלות בזמן חשיפה לימי מלחמה לעומת שלום, או שעוקבים אחרי אנשים שנחשפו לדברים האלה שנים קדימה ומסתכלים מי פיתח מחלות והאם יש איזה שהם נבאים של הדברים האלה. דבר נוסף זה אפשר להסתכל על תגובות נפשיות כמו חרדה או תסמונת פוסט-טראומטית, שקורים הרבה, התגובות האלה קורות הרבה אחרי מלחמה, בחלק מהאוכלוסייה, והאם הם גורמי סיכון למחלות.
אז אנחנו נסתכל על שלושת הדברים האלה. אז עבודה ראשונה נעשתה בצבא האמריקאי, וזה מאוד מאוד רלוונטי לנו. כמעט 18,000 תיקים רפואיים של חיילים וחיילות אמריקאיות. ומה שהם עשו זה שהם דווקא בקרב אנשים צעירים, כלומר חיילים סביב 18, הייתה עלייה של 52% בסיכון למות כמה שנים אחרי זה, וכמעט עלייה של 100% למחלות עצביות וגופניות בכלל. אני מדבר על חיילים צעירים, זה לא מצחיק. ודבר נוסף, גורם סיכון הנוסף זה אם הם איבדו חבר או חברה ליחידה, סיכוי של 34% יותר למחלות לב ומעיים, סיכוי של יותר מ-50% למחלות עצביות וגופניות בכלל. כלומר, החבר'ה שלנו הצעירים, הם נמצאים בסיכון, או חבר'ה שמילואימניקים ואנשים יותר מבוגרים שנחשפו לאובדן חיים בזמן הקרב. מחקר ישראלי הסתכל על למעלה מ-500 חיילים לא קרביים לעומת חיילים כן קרביים, שנחשפו לאזורי קרב. זאת אומרת, חלק מהם לא קרביים. אנחנו יודעים שאנשים נכנסים לעזה, שחלק מהם נגיד אנשי רפואה, שהם לאו דווקא לוחמים, אבל הם קרביים, אבל לאו דווקא לוחמים. העריכו בהם סימפטומים גופניים וגם PTSD, ומה שמעניין זה שעצם החשיפה לקרב, בין אם הם היו קרביים או לא, הייתה גורם סיכון ל-PTSD וליותר סימפטומים גופניים. שוב פעם, החיילים שלנו יהיו בסיכון לדברים האלה, אנחנו יודעים את זה, זה לא אומר שכל האנשים יפתחו PTSD, זה בוודאי לא ככה, כי יש לאנשים נטייה להגזים ונטייה למסכן את האוכלוסייה, שכולנו בטראומה וכולנו בפוסט-טראומה, הדברים האלה הם לא רק לא נכונים, הם גם מחלישים, וצריך להפסיק להגיד את המסרים האלה שהם פשוט עובדתית רחוקים מהמציאות, אבל יהיה איזשהו אחוז שיפתח PTSD בקרב החיילים. אנחנו חושבים שזה יהיה סביב ה-15-20%. קצת קשה לדעת, כי יש מספרים שונים מארצות שונות. עבודה שנעשתה בישראל ב-91, אלה מכם שהיו בארץ וזוכרים את מלחמת המפרץ. אז מה שאפיין את מלחמת המפרץ זה שסדאם חוסיין נכנס לעיראק, כבש את, את כווית, והיו 40 ארצות נגדו בקואליציה האמריקאית, כולל מדינות ערביות. אז מה שהוא ניסה לעשות זה לשבור את הקואליציה על ידי זה שהוא עשה לנו פרובוקציה ושלח לנו 60 טילי סקאד שהיו מאוד מסוכנים. והיה מלחמה היחידה שישראל לא הגיבה. היינו פתאום קתולים טובים ונתנו את הלחי השנייה. במרכאות, וישראל לא רגילה לעשות דברים כאלה, והסקאדים האלה היו מאוד גדולים, זאת אומרת זה טיל שיכול להפיל בניין גדול או כמה בניינים, ובנוסף בעיקר הייתה אי ודאות האם זה יכלול נשק כימי או לא. ובאמת בימים הראשונים של המלחמה היו יותר תקפי לב מאשר שאר ימי המלחמה וימים קודמים. שימו לב כאן בשחור זה כמות תקפי הלב בימי המלחמה, לעומת באפור או בלבנס, שזה אותם ימים שנה קודם. אומרים כמות גדולה יותר של התקפי לב, החיצים זה אותם ימים שבהם על תל אביב נפלו טילים. אתם רואים שפשוט כמות התקפי לב הייתה גבוהה יותר, ופה זה שילוב של איום גדול עם חוסר ודאות, כי הפחד היה שהטילים האלה יהיו עם נשק כימי. המזל שלנו, והייתי אומר גם המזל של עיראק, זה שזה לא כלל נשק כימי. קצת על ילדים, באמת לא נעשו הרבה עבודות ברמה טובה. נעשו המון עבודות של תיאורים שהם לא ברמה מאוד גבוהה, ולכן אני לא מצטט אותם. אני מדבר על מחקרים ברמה יותר גבוהה, או שנעשו עבודות על ילדים בתוך מכלול של בוגרים, אז קשה לדעת מה קרה רק לילדים. אז באמת חיפשתי לא מעט. העבודה הזאת בדקה את ההשפעה של חשיפה לאיומים של מלחמת העולם השנייה, כשאנשים היו ילדים קטנים ותינוקות, על הסיכון שלנו לפתח מחלות כשהם היו בוגרים. המחקר הזה נקרא Survey of Health, Aging and Retirement in Europe, מחקר השאר, ומה שהם מצאו זה שאנשים שבזמן בוגרים, אנשים בוגרים, שכאשר הם היו ברחם אימם או נולדו עד גיל שנתיים במלחמת העולם השנייה ונחשפו לאיומים, איומי קרב, או איומים בכלל, היו בסיכון מוגבר לפתח שבץ, מחלות לב, יתר לחץ דם וקולסטרול גבוה, לעומת בוגרים שכשהם היו ילדים לא נחשפו למלחמות האלה, למצב הזה,
ומה שעוד יותר מעניין זה שם אנשים מבוגרים גם כן אחר כך קיבלו את המחלות האלה חלקם, אבל אלה שנחשפו ללחץ המלחמתי, זה קרה להם 2.2 שנים קודם. זאת אומרת, לא רק שהם היו בסיכון מוגבר יותר, הם גם התחילו את המחלות האלה מוקדם יותר מאשר מבוגרים של כשהם היו ילדים לא נחשפו לדברים האלה. אחד המחקרים היותר טובים, היחידים שיש לנו על הנושא הזה. עבודה אחרת בדקה את ההשפעה של להיות מפונה. אנחנו יודעים שבישראל עד לפני כמה חודשים היו בערך 130 אלף מפונים, שזה מספר מאוד גדול, מהדרום בעיקר, אבל גם בצפון, והאנשים האלו מפונים בהרבה מאוד מקומות בארץ, מנתניה, אנשים מהדרום הגיעו עד נתניה וחדרה וים המלח ואילת, ואנשים מהצפון פונו לטבריה ולעוד מקומות. אז 2003 מבוגרים, כש-300 מהם, 320, התפנו מהבית שלהם בילדות. שימו לב, בגיל של כמעט חמש, ממוצע. ומה שמצאו זה שילדים שפונו מהבית היו בסיכון מוגבר לשבץ, שבץ והתקפי לב, לסכרת וללחץ דם גבוה כשהם היו מבוגרים. כן? באופן בלתי תלוי בגיל ובמעמד הסוציו-אקונומי שלהם. זאת אומרת, עצם זה שהייתי מפונה, הגדיל את הסיכון שלי למחלות האלה, שהן המחלות המובילות, סכרת, לחץ דם, CVD זה התקפי לב ושבץ. והנה אתם רואים, אנשים שפונו, יותר מחלות קרדיו-וסקולריות ויותר סכרת מאשר אנשים שהם היו ילדים לא פונו. אנחנו צריכים לתת על זה את הדעת בשנים הקרובות את העניין הזה ולחשוב מה עושים עם הדבר הזה. כלומר, ללחץ המלחמתי יש מחיר גופני. יש לנו חיילות שנמצאות בדרום וחלקן נמצאות בעזה. המחקר הזה הוא רלוונטי לחיילות שלנו. המחקר הזה בדק חיילות אוקראיניות במלחמה הנוכחית. וחלקם עברו איזשהו סינדרום של זעזוע מוח. זה יכול לקרות למשל אחרי הטף של טיל. אוקיי? אז זה נקרא סינדרום, סינדרום של אחר זעזוע מוח. שזה כולל כאבי ראש, חרחורות, כאבי ראייה, סליחה, קשיי ראייה וקשיי ריכוז ושיווי משקל. ומה שמצאו זה שחיילות שחוו את הסינדרום הזה של הזעזוע מוח עם הקשיי ראייה והסחרחורת וכו', היה להם מחזור יותר קשה, יותר כאבים, יותר ארוך, ויותר שנים היה להם אי פוריות, למעלה משש שנים, לעומת נגיד 4.7 שנים של אי פוריות באנשים, בחיילות שלא עברו את הסינדרום הזה. ושוב, חלק מהחיילות שלנו והחיילים, יהיה להם את הזעזוע המוח הזה מההדף שהם נחשפים לירי ולטילים עליהם, או כתוצאה מזה שהם יורים, ולחלק מהם יהיו את הסינדרום הזה, עם כל מה שזה בא, אבל יכול להיות לזה השלכות גם גניקולוגיות לבחורות. חשוב לתת את זה גם כן. אני נותן את העבודה הזאת כי זכורה לי לרעה, וזה נורא נורא עצוב, אותה ילדה בת התשע שרצה לממ"ד, אם אני לא טועה, בגיל תשע, לפני כמה חודשים, ונפטרה כתוצאה מדום לב, כנראה. זה היה מאוד מאוד עצוב, ודום לב זה אחד המצבים המאוד מאוד ברורים שבהם מצב סטרסוגני קשור לזה. אז הנה, זו עבודה שהיא לא עבודה ברמה גבוהה, אבל היא די משכנעת. 43 מקרים של מוות פתאומי, והמשטרה עשתה סקר, אז כמובן זה לא ברמה מחקרית מדעית גבוהה, אבל כי אין להם בהכרח את הכלים לזה. 90% מהמקרים לא היה להם בכלל שום רקע של מחלות לב. זאת אומרת, רוב האנשים לא היו עם מחלות לב ברקע, ובכל המקרים היה אירוע לחץ, בכל המקרים. ב-43% המקרה קרה בזמן אירוע לחץ, וב-53% המוות הפתאומי קרה עד שעתיים אחרי. כלומר, אם אנחנו מחברים את השניים הראשונים, 96%, שזה כמעט הכל, 96% מהמוות הפתאומי קרה תוך כדי או עד שעתיים ממצב סטרסוגני קשה. Okay? וזה היה בעיקר אירועי לב והתקפי לב.
אנחנו עוד מעט נדבר על המנגנונים של הדבר הזה, זה לא דרך איזשהו הוקוס פוקוס, אבל אנחנו יודעים שהאזור הזה של הגוף, הלב, לא אוהב את הדברים האלה. אוקיי? תכף נדבר על איך זה קורה. המחקר הזה הסתכל על סכרת בתאומים שפונו מהבית. שוב פעם, אני מדבר הרבה פעמים על אנשים שמפונים, כי יש לנו את המצב הזה. הם מסתכלו על דיכאון, לחץ וקורטיזול במפונים לעומת לא מפונים. כמו שאתם רואים, רמות המצוקה במפונים גבוהות יותר, לחץ ורמות הדיכאון הרבה יותר גבוהות מאשר באנשים שלא פונו, וגם רמות הקורטיזול, שזה הורמון סטרס. אני בכוונה רוצה לציין את המחקר הזה שהוא מטורף, באמת אחד הדברים הכי מרתקים שאני אי פעם הכרתי, מחקר אמריקאי. חלק לא קטן מאיתנו כותבים כל מיני הודעות, או נוטים לכתוב יותר, זה יותר ברמה האישיותית שלנו, של אולי להשתמש במילים תוקפניות ובמילים לא נעימות, גם בהודעות שלנו, ב-SMS'ים או בטוויטר, חלק לא עושים את זה. המחקר הזה הסתכל על צפון מזרח ארצות הברית, אתם רואים, זה אזור ניו יורק, מנהטן, וזה כל המיין ופרמונט וכל זה, וזה אזור של מיכיגן וכל זה, אם אני לא יודע, ה-Great Lakes. ומה שהם עשו זה הסתכלו על כמות ההודעות האגרסיביות בתוך הטוויטר, ומתוך זה, זה פשוט כמות ההודעות האגרסיביות. כאן, כמות המוות ממחלות לב, באותם אזורים, אתם רואים שזה כמעט אותו דבר. אנחנו יודעים שעוינות וכעס מתפרץ, דווקא מתפרץ אגב, בניגוד למה שאנחנו חושבים שזה לא המופנם, אלא המתפרץ, הבעות האלה מאוד מאוד מפריעות ללב, זה פשוט נותן כמעט תמונה זהה למוות ממחלות לב. Okay? ואנחנו יודעים שהיום המון אנשים מתבטאים בצורה די אגרסיבית. בין אם זה מוצדק או לא, אני ברור, אני לא נכנס לעניין הזה לגבי המלחמה, אבל יכול להיות לזה מחיר קרדיולוגי. כרגע אני מתעסק במחיר הבריאותי ולא נכנס לעניין הפוליטי. סרטן, נהוג לחשוב שמצבים סטרסוגנים קשורים להתחלה של סרטן, אין הרבה תמיכה על הדבר הזה. מצבים פסיכולוגיים יותר קשורים לפרוגנוזה, להישרדות מסרטן ברגע שכבר יש לי את הסרטן. יש אבל עבודות שמראות עלייה, וזו עבודה שנעשתה ביוגוסלביה, להזכירכם, יוגוסלביה לשעבר, היו שם מלחמות עקובות מדם בין הסרבים והאלבנים, הקוסוברים והקרואטים, וגם האום היה מעורב בזה, ולקח להם 30 שנה להתנצל לאום, כשלא מנעו את זה. ובמחקר הזה, שימו לב, כמות הסרטן לשנה, 13 שנים לפני המלחמה, היה 67.2, ואחרי המלחמה זה עלה ל-80. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על עלייה, כמה עשרות אחוזים, סליחה, של בערך 20 אחוז, זה לא מבוטל, אוקיי? Okay? יש מחלות אור, כמו פסוריאזיס, מסתבר שבעברית זה נקרא ספחת, שזו מילה שלא הכרתי, ובעצם זה דלקות, אתם מכירים את האנשים שיש להם אולי פה במרפק, דלקות אור לבנות, שזה גורם לכאבים ולגירודים, ואולי אפילו לדימום. המחקר הזה הסתכל שוב על אנשים במלחמה באקס יוגוסלביה, חלק מהם היו חיילים, חלק אזרחים, והם עשו את קורולציה בין, בדקו את הקורולציה, את המתאם בין חומרת הלחץ הנפשי מהמלחמה לבין מדד רציף של כמות חומרת המחלה עצמה. שימו לב, קורולציות שאנחנו לא רגילים, קורולציות אדירות, בין עוצמת הלחץ לבין רמת הפציעה פה ביד, ברמת הספחת, הפסוריאזיס. קורולציות מאוד מאוד ברורות. חלק מהאנשים יפתחו בעיות נפשיות, שוב פעם, לא כל האוכלוסייה, וצריך להפסיק לומר את זה, שכל האוכלוסייה בפוסט טראומה, וכולם בטראומה, זה מונחים לא נכונים, שהם גם סטטיסטית ועובדתית, רחוקים מהמציאות. עברנו אירוע מאוד מטלטל, אבל לא לכל החברה, לרוב החברה הישראלית, לא יהיה את התסמון הזה פוסט טראומטי. נורא נורא חשוב לציין את זה, ולדבר בצורה מדויקת. כי זה פשוט מחליש גם את האוכלוסייה, להתבטא בצורה כזאת. אז זו סקירה של עבודות מהעולם, בזמן מלחמות בעולם, אנחנו מנצח זה חרדה, כמעט 31% מהתושבים,
בזמן מלחמה, דיכאון כמעט 29%, ו-PTSD בערך 23%. עם הזמן זה יורד, וזה יורד, אבל זה מספרים לא קטנים. לכן גם, אנחנו לא מחברים את המספרים האלה, כי לחלק יהיה גם וגם, ויש בזה חפיפה. קשה לעמוד בדיוק, אבל רוב הסיכוי שאחרי המלחמה, אני רוצה להיות זהיר, אנחנו מדברים על בין 15 ל-25% מהאוכלוסייה הישראלית, יהיו להם את הדברים האלה, ותצטרך עזרה, ואני כאן קורא דרככם לזה שכל מערכת הבריאות הנפש צריכה לעשות ריסט מוחלט למה אנחנו הולכים לעשות, כי כמו שהיה מקודם, בבריאות הנפש לא יכול להימשך, אחד, אין מספיק אנשי בריאות נפש, אבל זה רק בעיה אחת, הבעיה השנייה היא שהתורים ארוכים, כי הטיפולים ארוכים מדי שלא לצורך. אוקיי? רוב האנשים יהיו להם בעיות מתונות עד, קלות עד מתונות, והם לא צריכים 3 שנים של שיחות. אנחנו יודעים היום הרבה יותר על המוח, הרבה יותר על דברים ממוקדים, בעלי מיומנויות, קוגניטיביות, התנהגותיות, מבוססות ראיות שב-4, 6, 8 פגישות אפשר לעזור לאנשים מאוד, ולא על ידי שיחות תמיכה, אוקיי? ואני לא צוחק, וכל המערכת צריכה עכשיו לעבור טלטלה בעניין הזה, כי המספרים יהיו גבוהים מדי, ואי אפשר שאנשים ילכו לשיחות של 12 חודשים. אחרת לא נצליח לעזור לכולם בצורה המספקת והיעילה. נורא חשוב לזכור את הדברים האלה. הנה עבודה שבדקה את ההשפעה של PTSD על סכרת. לקחו תאומים, זאת אומרת, תאומים זהים שיש להם גנטיקה זהה, אלה עם PTSD כמעט 19% פיתחו סכרת ו-14.4 בלי PTSD. כלומר, עלייה של 40% סיכון לפתח סכרת אם יש לי PTSD. כל פעם, מאחר וחלק מהאוכלוסייה תפתח PTSD, גם דיכאון אגב, הדברים האלה הם גורמי סיכון למחלות גופניות. הנה, עושים במחקר גדול באמריקה יוצאי צבא, כמעט 140 אלף יוצאי צבא, 3% פיתחו PTSD, זה מספרים הרבה יותר קטנים ממה שהם מקובלים לחשוב. שוב פעם, לא כל החיילים מפתחים תסמונת פוסט-טראומטית. אנחנו מדברים על מספרים יותר קטנים ממה שנדמה לנו, והם היו בעלייה של 45% לשבץ, וכמעט 50% יותר בסיכון התקפי לב, אלה שאין להם PTSD. זאת אומרת, לא רק שיש איזשהו מחיר נפשי, ללחץ המלחמתי ולקרבות ולאובדן חיי אדם שרואים וכו', לאבד חברים, יש לזה השלכות גופניות. Okay? ולכן אני מדבר על זה כפסיכולוג רפואי שמתעסק מהדברים האלה, okay? או כחוקר בפסיכולוגיה רפואית. יהיו גם הפרעות שינה, זו עבודה ישראלית שנעשתה, ואתם בוודאי רואים גם ילדים ובני דואר עם הפרעות שינה, שוב פעם, שימו לב, המספרים בגדול, 37% מפתחים, אבל אם יש להם PTSD, זה עולה לכמעט 82%, זה מכפיל את עצמו, ועם דיכאון זה כמעט 80%. כלומר, אנשים עם הפרעות האלה, דיכאון או PTSD, יש להם הרבה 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 יותר הפרעות בקרינה, ושוב פעם, סיכור מוגדר לשבץ, לתקפי לב, לסכרת, אוקיי? Okay? יש עבודות שבדקו ילדים בארצות מתפתחות כמו בעיראק ובאפריקה. גם עיראק הייתה המון פעמים במלחמה, וארצות אפריקאיות גם כן. אם זה רואנדה, אם זה קמרון, אם זה בורונדי ועוד. אנחנו מדברים על בעיקר ילדים ש... זה סקירה של יותר מ-150 מחקרים. רוב העבודות לא היו ברמה מאוד טובה, צריך לציין, אבל שוב פעם, ילדים היו חמש בסיכוי למוות בגלל שלשולים, ויותר מקרה מוות ילדים שעברו, היו מפונים. כל כך את זה בערבון מוגבל לגבי ישראל, כי גם עיראק וגם אפריקה זה מדינות במצב סוציו-אקונומי הרבה יותר נמוך מישראל. אוקיי? אז תזכרו את זה בבקשה. לכן קשה להקיש על מדינות מערביות, ונניח שאנחנו כן מערבים בהקשר הרפואי והסוציו-אקונומי, אנחנו בהחלט מערבים לעומת הארצות האלה. עדיין, זה אומר שיהיו בעיות פנימיות ובעיות עיכול וכו', וקשיי ריכוז ושינה קשורים למצב מלחמתי, ילדים.
עלולים להיות. קשה לנו להעריך כמה. אני מכניס את הנושא הזה כי הוא לא נושא שהוא מדובר עליו הרבה, אבל עלולים להיות גם אנשים עם, בקרב הטייסים והטייסות שלנו, עם כאבי גב, שימו לב למספרים, זה לא, לא, זה מחקר אמריקאי, לא ישראלי, כאבי גב 30% קרעים בגב, הליקופטרים הכי הרבה, כנראה בגלל הרעידה של הכלי טייס הזה וההשפעה שלו על כל עמוד השדרה, מספרים בהחלט גבוהים, ותזכרו שבכאבי גב האלה יש גם קומורבידיות עם דיכאון ו-PTSD. זה דבר שלא מדברים עליו, לתת על זה את הדעת. אז איך זה קורה? אני תמיד אומר בצחוק שיש שני אחים סינים, דוקטור הו ודוקטור האו. אז דיברנו עכשיו על דוקטור הו, מי בסיכון, לאיזה מחלות, עכשיו נדבר עם אח שלו התאום, דוקטור האו, איך זה קורה? מה המנגנון? How does it happen? אז אני אעשה את זה מהר, אני לא אעשה את זה יותר מדי ארוך, אני לא רוצה להעלות אתכם בביולוגיה, אבל אחד מהדברים העיקריים זה הדלקתיות. בעצם הדלקתיות זה גיוס יתר של מערכת החיסון. אנשים מאוד חושבים, שבאים ממדעי בריאות הנפש, מה שקורה פה זה דיכוי חיסוני, זה לא נכון, זה דווקא הפעלת יתר של מערכת החיסון קשורה לסטרס, וזה נקרא דלקתיות. בעצם רוב המחלות האלה, סכרת, שבץ, השמנה, דמנציה, סרטן, מחלות לב, התקפי לב, קשורות למצב הדלקתי. אז מה זה הדלקת? זה גיוס של תאים חיסוניים שלנו לאיזשהו מקום בגוף שעובר איזשהו אירוע. זה יכול להיות זיהום, זה יכול להיות פציעה, או כל מיני דברים אחרים שקורים בתוך סרטן ומחלות לב. כשהגיוס הזה בהתחלה הוא נורא חשוב והוא רצוי, אבל אם הוא נמשך יותר מדי זמן או גבוה מדי והוא לא מבוסט, הוא מסוכן. ואז הוא תורם למחלות האלה, מהשמנה וסכרת עד דמנציה ומחלות לב וסרטן. באנלוגיה, הדלקת זה הדוד או דודה שלכם שמביאים לכם לחנוכה או לפסח עוד מעט, 10 מתנות שאתם לא סובלים. זה הדלקת, זה מצב שהוא, יש לו כוונה טובה, אבל הוא לא רצוי והוא מוגזם. אני רוצה לציין את העבודה הזאת כי היא מהממת. והיא גם אומרת לנו שיש לנו מה לעשות עם זה. בדקו פה טראומות ילדות. שאלו אנשים מבוגרים, האם היה לכם טראומות ילדות? והם מילאו שאלון סגור על טראומות ילדות. והסתכלו עליהם כמבוגרים, האם הם סובלים ממצב דלקתי. אבל גם שאלו אותם עוד דבר. האם יש להם יכולת לעשות מסגור מחדש? מסגור מחדש זה היכולת הקוגניטיבית שלי לראות מצב דחק בצורה ניטרלית, או אפילו חיובית. כן, למשל, אני יכול לשאול מישהו שעבר, שפונה מהבית, ילד בן 12, תספר לי משהו טוב שקרה לך, מזה שפונית מהבית. והוא יכול להגיד, או היא יכולה להגיד, אני פגשתי חברים חדשים. הכרתי אנשים, חברים חדשים. עצם היכולת הזאת קשורה להמון מצבים פסיכולוגיים מצוינים. ולא, בניגוד למה שאנחנו חושבים, שאם היא תדבר על כמה שהיה לה קשה, זה לא בהכרח יעזור לה, אלא המיתון של התגובות הרגשיות שלה על ידי מסגור מחדש הוא הרבה יותר טוב. טעות כאן זה מסגור מחדש ולא מסגר מחדש. מה שהם מצאו, ככל שאנשים דיווחו כמבוגרים, על יותר טראומות ילדות, באמת היה להם יותר דלקתיות. אבל, שימו לב לציורים, טראומות ילדות למטה, בציר ה-X, זה דלקתיות, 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 דלקתיות. שימו לב על הקו האפור, יותר טראומות ילדות, יותר דלקתיות. רק אם אין להם יכולת למסגור מחדש. הקווים השחורים זה אנשים שיודעים לעשות מסגור מחדש. אצלם לא היה קשר בכלל בין טראומות ילדות לדלקתיות. כלומר, עצם היכולת שלי לעשות מסגור מחדש ממתן ומבטל את ההשפעה של טראומות ילדות על המצב הדלקתי שלי. זה נורא נורא חשוב. ותכף אני אדבר על השלכות הטיפוליות, זה לוקח כמה דקות ללמד אנשים מסגור מחדש, ולא חודשים של טיפול. זה לוקח כמה דקות, גם ילדים אפשר ללמד אותם מסגור מחדש, ויש לזה אפקט מגן בריאותי ונפשי מטורף. אוקיי? מאוד חשוב להבין את זה. אוקיי? איך זה קורה בעורקים שלנו? אנחנו יודעים שמה שגורם להתקף לב זה בסוף העורק, שזה עורק שלנו בריא,
באיזושהי שנה והוא מתחיל להיסגר ולהישבר, אוקיי? הוא נגבר, ואז הוא עובר קרישה. וכשהוא עובר יותר קרישה במקום שכבר סגור, או חצי סגור, אז יש סתימה. אז העורק לא יכול להוביל דם ללב, אוקיי? זה שלושת השלבים. זה נקרא פלק, הדבר הזה נקרא פלק טרקטי של אתרי תורקים. אז קודם כל הוא נהיה לא יציב, ואז הוא נשבר, ואז יש קרישה על זה. ואז יש סתימה מוחלטת שגורמת להתקף לב. אז זה המנגנון. ומה מסתבר? שמשתנים פסיכולוגיים מאוד קשורים לדבר הזה. למשל, יש לנו תגובה דלקתית, נכנסת לתוך הפלק, יש תאים הכחולים האלה, נקראים מונוציטים, נכנסים לתוך הפלק, והם עושים רע שם. הם עושים רע. מערכת החיסון נכנסת לתוך העורק, אנחנו יודעים היום שהכולסטרול, יש פה תפקיד חשוב, אבל הוא מאוד קטן. הרבה יותר חשוב כנראה, זה התגובה של מערכת החיסון לתוך העורק. הם נכנסים פנימה, ומתחילים לעשות בלאגן. זו עבודה שאנחנו עשינו בבן גוריון וסורוקה, מזמן. והסתכלנו על בדיקות הדם הראשונות של חולי לב. שימו לב, אותם מונוציטים שנכנסים פנימה, ועושים את הבלאגן בתוך העורק, הסתום, יותר אירועי חיים, יותר מונוציטים, יותר עוינות וכעס, מונוציטים. לעומת זאת, יותר תפיסת שליטה על החיים, פחות מונוציטים. יותר תמיכה רגשית, פחות מונוציטים. כלומר, הפעיל הנפשי שלי לגמרי קשור לגיוס של אותם תאי דם, חיסון, תאי חיסון, שעושים את הבלגן בתוך העורקים. ואפילו מולקולות פירוק שגורמות לפלק הזה להישבר. המולקולות האלה נקראות MMP, לא משנה כרגע. עוינות ודיכאון קשורים ליותר מולקולות כאלה. לעומת זאת, תחושת לכידות, אם יש לי משמעותיות, מובנות וניהוליות טובה, שזה התחושת לכידות של אנטונובסקי, יש לי פחות את המולקולות האלה שמפרקות את הפלק. מטורף. באמת, יש לנו אפשרות להסביר את התהליכים האלה על ידי מנגנונים פסיכואימונולוגיים. אחד הדברים שגורמים לפלק להישבר זה לחץ דם גבוה, וגם אביטות שהספזמות, שהעורק מתקצר, מתקצר, מתכווץ. אז במחקר אחד, ביקשו מאנשים בזמן שהם היו בצנתור לדבר על אירוע שנורא מכעיס, ושמו לב שהעורקים מתכווצים. הם שאלו אותם, עד כמה כעסתם עכשיו מ-1 עד 10? הם שמו לב שככל שהם כעסו יותר, על אירוע שקרה אפילו לפני חצי שנה, העורקים שלהם התכווצו יותר, בצורה משמעותית. לדבר על משהו מכעיס מאוד לא בהכרח עוזר, אלא הוויסות הרגשי הוא חשוב. ובעבודה שאנחנו עשינו, מצאנו שטיפול שהוריד עוינות, היה קשור לפחות לחץ דם. משום פעם, לחץ דם גבוה וסתימות של העורקים, התכווצות שלהם, גורמת לשבירה של העורק ואז הקרישתיות. ואגב, גם אנשים דיכאוניים ואנשים עם כעס מוחצן, יש להם יותר קרישתיות. אתם זוכרים את הקרישתיות הזאת, הדבר הזה כאן, שהפלק נשבר, ואז יש קרישתיות, אבל אם יש קרישתיות יותר, העורק נסתם לגמרי, ואז יש התקף לב. אז הקרישתיות הזאת קשורה ליותר דיכאון ולא יותר עוינות. וכל הדברים האלה גורמים בסוף להתקף לב. אוקיי, שימו לב, כאן זה היה, פעם זה היה עורק, הוא כולו היה לבן, עכשיו רק אחוז אחד ממנו נשאר לבן. כלומר, הבן אדם הזה, הוא נפטר לצערנו, נשאר ממנו רק, העורק שלו היה רק אחוז אחד פתוח. כל העורק היה סתום, בעיקר בגלל הקרישתיות. הקרישתיות הזאת קשורה גם למצבים נפשיים. ולכן באמת העוינות והדיכאון והלחץ החריף קשורים לגיוס יתר של דלקתיות לתוך העורק, לעליית לחץ דם ולכיוות של כלי הדם ולקרישתיות יתר, וכל אלה חוסמים את העורק ויכולים לגרום להתקף לב. אוקיי? אז ככה מצב נפשי יכול לתרום לדברים האלה. נסתכל קצת על סרטן. סרטן זה מחלה הרבה מסובכת, הרבה יותר מסובכת, והיא הרבה יותר מולטי פקטוריאלית, קשורה לנזק ב-DNA, וקשורה לעוד הרבה דברים. מסתבר שהורמוני לחץ
תורמים לכל השלבים בסרטן. הורמוני לחץ יכולים לתרום למצב של נזק ב-DNA. הורמוני לחץ תורמים לשלב השני שנקרא אנג'יוגנזה, שזה כלי דם שהגידול הרי רוצה לאכול, הוא רוצה ליזון, להזין את עצמו, אז הוא מייצר כלי דם. הדבר הזה נקרא אנג'יוגנזה. שוב פעם, הורמוני לחץ קשורים ליכולת הזאת יותר. ולבסוף הגרורות, הגרורות זה הדבר שהורג את רוב חולי הסרטן, לא הגידול המקורי, אלא הגרורות שזה עובר למוח או לעצמות או לכבד, שלא נדע. שוב פעם, הורמוני סטרס, גם התגובה הדלקתית, תורמים לגרורות. ותראו מה קורה לדלקת. לקחו סטודנטים בריאים, סטודנטים בריאים, באמצע הלימודים שלהם, בזמן סמסטר, בזמן בחינות, אחרי חופשה. מה קורה למרקר הדלקתי שלהם? פשוט עולה באמצע הבחינות ויורד אחרי זה. בעיקר במי הוא עולה? באנשים חרדתיים מאוד. ולכן אנחנו יודעים שכנראה לחץ מלחמתי עשוי לתרום, או עלול לתרום לסרטן, כי מצד אחד יהיה דיכוי של מערכת חיסון אנטי-סרטנית, אבל מצד שני יהיה עלייה בדלקתיות הזאת ובהורמוני סטרס קשורים לסרטן. כמובן גם יכול להיות אפיק התנהגותי שאנשים בגלל לחץ מלחמתי ישנו יותר, פחות פעילות גופנית והתזונה שלהם לא תהיה בריאה. גם שלושת הדברים האלה תורמים בגדול לסרטן. אוקיי? אז אלה המנגנונים שרציתי לדבר עליהם. מה אפשר לעשות עם כל זה? אז יש לנו שומר סף, נקרא עצב הווגוס, ושומר הסף שלנו מאוד עוזר לנו. עצב הווגוס בעברית, העצב התועה, הוא יורד מהצוואר, הולך לכל המעורב ירושלמי הזה, לריאות, ללב, לכבד, למעיים. הוא מספר למוח מה קורה באיברים האלה. הוא גם קשור לבריאות נפש יותר טובה. העצב הזה הוא סימפטי, הוא מרגיע אותנו, הוא בדרך כלל מתנגד לתגובה הסימפטית, אז הוא מרגיע אותנו, הוא מוריד את קצב הלב, מרחיב את כלי הדם. הפעילות שלו נמדדת על ידי דבר שנקרא שונות קצב לב, או באנגלית heart rate variability. שימו לב, כאן זה אק"ג רגיל, במנוחה, אבל כאן יש פתאום דופק מאוד מאוד צפוף ומהיר, וכאן עוד פעם רחב, דופק איטי, ואז עוד פעם צפוף. השינויים האלה מאוד בריאים. השינויים האלה מעידים על גמישות. מקובל לחשוב שדופק סדיר זה בריא, זה לא נכון. דופק שמשתנה במרווחים שלו בצורה מתונה וקטנה, הוא מאוד מאוד בריא. הוא קשור לפעילות גבוהה יותר של העצב הזה, עצב הווגוס. והיכולת הזאת גם קשורה לפעילות פרונטלית יותר טובה, של קבלת החלטות ושל ויסות רגשי. אנשים עם פעילות פרונטלית מסוגלים לעשות ויסות רגשי. אנחנו יודעים היום שמה שמציל אנשים ממחלות נפשיות זה לא ההבעה הרגשית, אלא הוויסות הרגשי. היכולת שלי לדבר על דברים בצורה יותר רציונלית ויותר קוגניטיבית, שאומרת לאמיגדלה, בסדר, האירוע הסתיים, זה בסדר, התאונה נגמרה, האזעקה לעכשיו הסתיימה. והיכולת הזאת קשורה גם לפעילות גבוהה יותר של עצב הווגוס. באמת, הפעילות של הווגוס מצילה אותנו מהמחלות שדיברתי עליהן. פה זה מחקר שבדק מה הקשר בין פעילות וגאלית בלילה, בלילה הווגוס חוגג ומאפשר לנו את השינה, לבין הסיכון לשבץ. זה הסיכון לאנשים שיש להם פעילות וגאלית טובה, אין להם כמעט שום סיכון לשבץ. לעומת זאת, השניים האלה זה אנשים עם פעילות וגאלית נמוכה מאוד, פי 10 בסיכוי לשבץ. בסיכוי לשבץ. זו עבודה שאנחנו עשינו בחולי סרטן, מאוד קשה, סרטן הלבלב. אנשים עם פעילות וגאלית גבוהה לפני ניתוח שרדו כפליים ימים את הסרטן הנורא הזה, לעומת אנשים עם פעילות וגאלית נמוכה, שבחולים בלגים ובחולים ישראלים גם מצאנו כמעט 5 סיכוי לשרוד סרטן דם אם הייתה להם פעילות וגאלית, אין לי פה את הציור. גם בסכרת, אנשים עם פעילות וגאלית גבוהה הם בפחות סיכון לסכרת. התקפי לב,
אנשים עם פעילות וגאלית גבוהה בפחות סיכון להתקפי לב, והם ארבע בסיכוי לחיות ולשרוד את ההתקף עם הפעילות הווגאלית גבוהה. Okay. ולמה אני מספר לכם כל זה? כי מאוד קל להפעיל את העצב הזה. Okay, תכף נראה איך. אז זה המודל שלי למחלות על ידי הווגוס. אני רק אזכיר את זה ממש בחטף. אני רוצה להקטין את הסיכון שלנו להשמנה, לסכרת, למחלות לב, לשבץ, לסרטן וכו'. אני יודעים שהתנהגות בריאה קשורה למחלות האלה, אנשים שלא מעשנים, עושים פעילות גופנית, מתונה ודיאטה אנטיכונית, ופחות סיכון למחלות האלה. well, מסתבר שהיכולת הזאת, ההתנהגותית הזאת, הלייפסטייל, קשור בצורה דו-כיוונית לווגוס. אם אתם מפעילים את עצב הווגוס, אתם תאכלו בצורה מתונה יותר. אם אתם עושים פעילות גופנית, אתם לאורך זמן מפעילים את הווגוס שלכם. הפעילות של העצב הזה מנבט פחות סיכוי, פחות סיכון למחלות האלה, יותר סיכוי לשרוד אותן. ואיך זה קורה? כי הווגוס מוריד שלושה דברים שגורמים למחלות האלה. לקח חמצונית, שאני לא אכנס לזה כרגע, דלקתיות, שהסברתי, ותגובה סימפתטית. הווגוס בולם את שלושת אלה, אחרת היו גורמים למחלות האלה. אז מה נעשה? מה עושים עם כל זה? אני מקווה שאתם מבינים את התמונה הזאת, זה במצפה רמון, בבוקר, בשש וחצי. אנחנו יכולים ללמד אנשים ניהול מצבי לחץ. ניהול מצבי לחץ זה לא לשבת עם אנשים ולשוחח. ניהול מצבי לחץ זה לא לעשות להם תמיכה, אלא זה ממש ללמד אנשים מיומנויות של התמודדות מסתגלת. Okay? ויש מלא מלא עבודות על זה, כולל עבודות שמראות שניהול מצבי לחץ מציל חיים. עבודה של סטגל ומייק אנטוני באוניברסיטת מיאמי, שלקחו חולות סרטן שד. חצי מהם קיבלו רק טיפול רפואי רגיל, נגיד כימותרפיה והקרנות, וחצי קיבלו טיפול רפואי רגיל פלוס ניהול מצבי לחץ. אלה שקיבלו ניהול מצבי לחץ שרדו יותר אחרי 11 שנים מאלה שלא קיבלו. כלומר, זה משפיע גם על ההישרדות שלנו ממחלות. ומאוד קל ללמד אנשים ניהול מצבי לחץ בכמה פגישות. לא בשיחות של 3 שנים, אלא בכמה פגישות קצרות. גם ילדים ובני נוער אפשר בשיעור חברה ללמד את המורה, ללמד את התלמידים ניהול מצבי לחץ. ממש לא קשה. אז קודם כל מלמדים אנשים לנטר את האירועים שלהם על ידי מודל אפרת. מודל אפרת, אני מתאר ששמעתם, נקרא אירוע פירוש רגש לתגובה. מסבירים לאנשים את הקשר בין הפירוש שלי של המצב לבין הרגש והתגובה הגופנית. זה הפסיכו-אדוקציה. מלמדים אותם את ההספר, את האפקט של מזעור ומסגור מחדש, שתכף אני אסביר מה זה, שתי שיטות ההתמודדות העיקריות. התמודדות ממוקדת בעיה, לעומת התמודדות ממוקדת בתגובה. אז מה זה האפרט? אירוע, פירוש, רגש, תגובה, יושבים עם ילד ואומרים ביניהם, איזה אירוע מלחיץ היה לך אתמול? הוא יכול להגיד, היה צבע אדום. מה אמרת על עצמך? אני אמרתי שאין לי שום, אני לא יודע מה לעשות. ואז הרגשתי המון פחד ושיתוק. זה לא יעזור אם אנחנו רק מקשיבים לו או לא. זה פשוט מדי. אנחנו יכולים ללמד אותו לחשוב על זה בצורה אחרת. למשל, להגיד, יש לי כיפת ברזל, יש לי ממד, לכן זה לא כל כך נורא. ואז אני רק קצת חושש, ואני מתמגן וממשיך הלאה. אוקיי? אז אפשר לעשות איתם תרגיל, מה היה קורה אם הייתי חושב ככה, ומה היה קורה אם הייתי חושב ככה, איך הייתי מגיב. ככה עוברים איתם על הפרט. השלב הראשון, ניהול מצבי לחץ. לנטר איתם את המצבים הסטרסוגנים, להראות להם שהפירוש שלהם של המצב, בצורה נורא קצרה, קשורה על, משפיעה על התגובה הרגשית שלהם והגופנית, או ההתנהגותית. ועל ידי פירוש ניטרלי יותר, או אפילו קצת חיובי יותר, התגובה תקטן ותתמתן, ומסתגלת. מודדות. מודדות ששוב פעם מושג שהרבה מאוד אנשי טיפול, בוודאי
אנשים בציבור משתמשים בו לא נכון. התמודדות זה סך כל הדברים המחשבתיים וההתנהגותיים, סך כל המאמץ ההתנהגותי או המחשבתי שמכוון או כדי לפתור בעיה מלחיצה או להסתגל אליה. אני חוזר, או כדי לפתור בעיה או להסתגל אליה. אנשים בדרך כלל חושבים שרק הסוג הראשון הוא התמודדות. מצב שבו אני מנסה להציע פתרונות, להגדיר את הבעיה ולפתור אותה. לא. גם התמודדות שממוקדת בתגובה שלנו, כמו הרפייה, הצחה והכחשה, גם הכחשה, הם סוגי התמודדות. אבל צריך ללמוד את הדברים האלה. ועוד קלישאה שהיא לא טובה, שלכל אחד מאיתנו יש סוגי התמודדות טבעיים לנו, ונמשיך הלאה, וכל אחד יבחר במשהו טוב. זה לא נכון. כי אנשים לפעמים בוחרים בהתמודדות שהיא לא מתאימת מצב, ואז יש בעיות נפשיות. לכן, כמו שאתם לומדים לנהוג, גם צריך ללמוד התמודדות וניהול מצבי לחץ. אז התמודדות במוקדת בעיה כוללת את חמשת השלבים האלה. קודם כל לזהות מה המצב. המצב הוא שאני לא יודע מה הולך להיות בצפון, המצב הוא שאני לא יודע מתי אני חוזר לבית ספר, המצב הוא שאני לא יודע מתי אבא חוזר מהמילואים וכו'. כל מיני מצבים, הילדים שאתם עובדים איתם יגדירו מה הבעיה. ואחר כך תציעו את כמה פתרונות. בזמן סטרס לא רואים את מכלול הפתרונות. לפתור, להציע איזשהו פתרון אופטימלי, לא אידיאלי, אלא אופטימלי, מה הכי מתאים מבחינת הזמן והמשאבים שלי. לא לשכוח לי על סוט אותו ולבדוק אם זה עבד. למשל, שלי לקום בבוקר. היה קשה לי לקום, אני לא מתעורר, לא מתעורר, לבית ספר, לעבודה. אז אני יכול להציע כמה פתרונות, ללכת לישון יותר מוקדם, לשים שעון מעורר, לעשות ספורט שנעף אותי לפני השינה, נגיד. אז אני מחליט, אני עושה את שניים מהראשונים, לישון יותר מוקדם ולשים שעון מעורר. ואני מיישם את זה שבועיים, ואני בודק, כן, וואלה, הצלחתי לקום יותר מוקדם כבר שבועיים, זה עזר. אלה הם הצעדים של התמודדות ממוקדת בעיה, problem focus coping. זה לוקח דקות להסביר את זה לבני נוער ולעבוד איתם על זה, אוקיי? לעומת זאת, התמודדות ממוקדת תגובה או רגש לא עוסקת בשינוי המצב, אלא בתגובה שלנו, במיתון התגובה שלנו לסטרס. כמו הסחה, להקשיב למוזיקה, להסתכל על תמונה יפה, כמו הרפייה, נשומות קצובות, הרבה שירים, יוגה, שתכף נדבר על הדברים האלה, או פשוט תמיכה רגשית מחברים, לדבר ולשתף עם חברים. אגב, התמיכה מחברים גם יכולה לעזור להתמודדות ממוקדת בעיה, כי אני יכול לקבל מחבר או חברה טובים פתרונות שלא חשבתי עליהם לבעיה. אז התמיכה מחברים יכולה לעזור גם להתמודדות ממוקדת תגובה וגם להתמודדות ממוקדת בעיה. נורא חשוב לדעת מתי עושים את זה ומתי עושים את זה. מה המחקרים האם? יורי, אני רק מסמדת לנו 10 דקות לסיום. אני מסיים. התמודדות ממוקדת בעיה קשורה לעובדת יותר טוב במצבים שהם ברי פתרון ושליטה. לעומת זאת, הדברים האלה, הרפייה, השכה ותמיכה רגשית, עוזרים יותר במצבים שהם לא ברי פתרון. למשל, נכנסתי לממד, ויותר מזה, אין לי שליטה על המצב. עדיף לעשות עם אנשים הרפייה, ברגע שהם כבר עשו את מה שהם יכולים כדי למגן את עצמם. הרפייה עושים על ידי נשימות וגליות, כמו אתם יודעים, כמו שאמרו לי בחוסן שדרות, להריח פרח, לחבות נר, מאוד מאוד עוזר למתן תגובות דחק, וזה מוריד לחץ ברמה מאוד חזקה. זה מוריד סימנים פוסט-טראומטיים, אם אני עושה את הנשימות האלה עם פידבק, עם משוב, ויש לזה השפעות רפואיות גם על להוריד הפרעות שינה, שימו לב. אני מסיים בזה שאני מראה לכם מה זה הרפאות שירים מודרכת, אתם יכולים למצוא את הפרוטוקולים האלה באינטרנט, אני אשלח את המצגת לשירה והיא תשלח לכולכם את זה, שיטת הרפאיה הזאת נמצאה מפחיתה אשפוזים בכל הלב, משפרת מערכת חיסון בקשישים, יש לה המון סגולות בריאותיות מטורפות. ואני מסיים רק עם הנושא של מסגור מחדש, נורא נורא חשוב לעשות עם אנשים מסגור מחדש.
בגלל המלחמה גיליתי את הכוחות שלי להתמודד טוב יותר עם מלחמה. או לומר משפט ניטרלי, בישראל יש כל כמה שנים מלחמות. מסתבר שהיכולת הזאת להגיד את זה מפעילה את האזור הפרונטלי ומווסתת לנו תגובות רגשיות הרבה יותר טוב מאשר לדבר על זה. לא צוחק. ככה מעל 300 מחקרים מצאו שהמסגור מחדש מאוד מאוד טוב, וכפי שהראיתי לכם הוא גם ממתן את ההשפעה של טראומות ילדות על מצב דלקתי. אז אני מסיים ואומר שלחץ מלחמתי מנבא עלייה במחלות, אם זה מחלות לב, סרטן, שבץ, בעיות פוריות, סכרת. אנחנו יודעים יותר על המנגנונים האלה, אבל ניהול מצבי לחץ מאוד מאוד יכול להקל עלינו, וכדאי ללמד את זה את ילדים ובני נוער. אני סיימתי, אני מאחל שנדע ימים יותר טובים, ואני אשמח לענות על שאלות. סליחה שגזלתי קצת יותר מדי זמן. בסדר גמור, יש לנו ממש 7 דקות לשאלות. אני מתבוננת בצ'אט ואני מזמינה אותך לעשות את זה גם, תודה. כדי שנוכל ככה לענות על השאלות. לתת לי שאלה אולי, או כמה שאלות שהן... בוא נראה יחד. אוקיי, לגבי קשיי הירדמות, אז בהחלט יש מחקרים שאומרים ששיטות הרפאיה עוזרות לזה, יש כמובן פתרונות אחרים, אבל שיטות הרפאיה עוזרות לאינסומניה. כמו מצוב, כמו ביו-פידבק ונשימות. כיצד תוכל להבין מה עוזר להגיע לרמה וגאלית גבוהה יותר? אז פעילות גופנית מתונה, זה בסדר שירה שאני עונה? אז פעילות גופנית מתונה, לאכול אוכל ים תיכוני, סוף סוף אנחנו גרים פעם אחת באזור הנכון בעולם, אז שמן זית, דגים, ירקות, פירות, ולא לעשן. וכמובן לעשות תרגילי נשימה עם מדיטציה ויוגה שכוללים נשימה שרפתית מאוד עוזר. עוד שאלה? אני לא רואה עוד שאלה. לא, אני לא רואה. מישהו אחר? שאלה? או לך ישירה או למישהו או מישהי. מי שיש לו שאלה מוזמן בשלב הזה גם לפתוח מיקרופון ואולי לשאול בעל פה. אני אשמח לשאול, אני מאוד מאוד נהניתי מההרצאה והיה בהיר וחלק מהדברים מוכרים. לצערי אני שמעתי הרבה בתקופה האחרונה דווקא מאנשים בתקשורת על שימוש, הרבה אמרו גיליתי את הקלונקס. אז איך אנחנו עושים, איך אנחנו בעצם עושים שאנשים יגלו פחות קלונקס ויותר את הדברים הנהדרים שדיברת עליהם. איילה, תודה על השאלה המדהימה. אני, מדינת ישראל דמוקרטית, ואני מקווה שתישאר כך, ואנשים רשאים לעשות מה שהם רוצים. אבל יש לנו את הקלונקסים הטבעיים שלנו, והפעלה של עצב הווגוס על ידי שיטות הרפאיה כאלה פשוט עושה הרבה דברים טובים. מחקרים מראים ששימוש בנשימות אלה עם ביו-פידבק מוריד חרדה, מוריד PTSD, הפעלה של הווגוס מורידה דיכאון. אגב, אני עכשיו שמעתי הרצאה ביום שישי של אנשים מארצות הברית שהראו שהיכולות לעשות את הנשימות האלה מאיצות ומחזקות את ההשפעה של CBT. זאת אומרת, CBT לבד לעומת CBT עם נשימות וגאליות, האפקט הוא יותר חזק ויותר מהיר על דיכאון וחרדה. אז, ובלי תרופה. צריך לידע אנשים, גם אנשי טיפול וגם את התקשורת, אני מסכים. תודה, תודה על השאלה החשובה. אני לא אומר שאף אחד לא צריך תרופות, ברור שלא, אבל אפשר להקל על הרבה אנשים גם עם מיומנויות הרבה יותר פשוטות וטבעיות, שהן מוכחות מחקרית. עוד שאלה או שתיים? לי יש שאלה על אולי פיילוט שאפשר לבנות סביב הכיוון הזה, האופרטיבי שאתה מציע, פיילוט מול רשויות מקומיות ספציפיות, מסגרות חינוכיות, מסגרות חברתיות.
אז אני כבר הרבה זמן, ענת, מנסה לעניין את משרד החינוך. בואו נעשה עבודה עם הטמעת ניהול מצבי לחץ דרך הפסיכולוגים החינוכיים עם המורות, ולא קל, לא קל, לא קל. זה בדרך לא פשוט. ומה שקל בדבר הזה זה שאפשר ללמד מורות לעשות את זה. זאת אומרת, לא צריך אנשי מקצוע לעשות את זה. אני לא צוחק, זה יכול לקחת חצי שעה כפול ארבע פעמים, זהו, אוקיי? זה יכול להיות בתוך שיעור חברה, אני אשמח, אם את רוצה, צריך איתי קשר, אם יש לך קשרים לאנשים החשובים האלה, אז זה, אני אשמח מאוד, מאוד. יש לנו שאלה אחרונה בצ'אט, נקנה החיטה. מה השאלה? אני לא... האם אין... לא, לגבי הבעייתיות או סיכון טיפולי מסוים בלקחת ממטופלים את מנגנוני ההגנה שלהם, על אף שאינם יעילים להתמודדותן. וואו, זו שאלה של 3 דקות שנשארו לי. אוקיי, אז אני לא יודע, לא דיברתי על מנגנוני הגנה, אלא אם כבר אולי את מתכוונת שיטות התמודדות. מנגנון הגנה זה משהו קצת יותר ארוך ולא תמיד מודע. השיטות התמודדות הן לפעמים לא יעילות. למשל, אם אני משתמש בהתמודדות ממוקדת בעיה למצב שהוא לא נשלט, זה לא טוב. אם אני משתמש בשיטות כמו השכר והרפיה למצב שהוא כן נשלט, זה גם לא טוב. לכן השאלה הראשונה תמיד צריכה להיות, האם יש משהו שאני יכול לעשות באירוע. אם כן, התמודדות ממוקדת בעיה. אם לא, התמודדות ממוקדת בתגובה שלנו. ולפעמים צריך למזג את שניהם, ובאמת מי שמנצח הכי טוב בסטרס מנג'מנט זה אנשים שיודעים להשתמש בשתי המיומנויות ולדעת לבחור. זה מה שצריך לעשות, אוקיי? ולאו דווקא ללכת עם אנשים, טוב שכל אחד יתמודד איך שטוב לו ונשאיר הללויה, זה לא נכון. אוקיי? לכן צריך ללמוד את זה וללמד את זה, וזה לא קשה. זה המסר. אז נגיד תודה רבה, ככה גם לך פרופסור גדרון, וגם למשתתפים על הזמן שהקדשתם. אני יודעת, אתה לא אוהב שאני משתמשת ב... אבל ראוי גם לציין את זה. אני אשמח אולי בפלטפורמה הזאת גם לציין את לוקחים נשימה, שזה חוברת ככה של טכניקות מבוססות ראיות להפחתת מתח בקרב ילדים ובני נוער במצבי דחק מתמשך, שהיית חלק מהאורחים שלו, שאפשר למצוא גם באתר של מכון חרוב, וגם נשלח לכם במייל יחד עם ההקלטה של ההרצאה. אז נגיד שוב תודה רבה, ואני מזמינה אתכם להשתתף בהרצאות הנוספות במסגרת חרוב מהספה, כמובן שהכל ניתן למצוא באתר של מכון חרוב. שנדע ימים טובים. אמן. תודה, שירה. תודה לכולם. תודה. תודה.